שלום, הייתי בסופרים וקניתי כל מיני קינדרים חדשים שיצאו, אז יש לי כאן את הקינדר מיניונים מסביב לעולם שיצא כשר לפסח. יש לי כאן ביצת הפתעה כשרה לפסח, ביצת הפתעה Angry Birds קינדר ג'וי, ביצת הפתעה של בונה שאוכל שוקולד, כן, יש לו כובע, איזה חמוד הוא, תראו. יש כאן הפתעה גם. אני שומעת שיש פה משהו בפנים, כן, זה בדיוק גודל של הפתעה. יש כאן בינת שוקולד חלב ומילוי קרם חלב עם צעצוע. אוקיי, אז גם כתוב כאן. ויש לי את זה, תראו איזה חמוד זה. יש לי כאן אפרוח קטן שמחזיק הפתעה ביצת קינדר. איזה חמוד. רואים, כתוב פררו, ממש ממש חמוד. היו עוד דוגמאות, היה של תרנגול או תרנגולת, אני בחרתי את האפרוח הקטן, שזה כאילו אפרוח שיוצא מביצת הפתעה, זה בעצם אפרוח. אנתם? טוב. אז אני אפתח פה רק את הביצת קינדר של המיניונים, כי זה אין לי מה לפתוח, כולם מכירים קינדר ג'וי. ואלה אני שמה ליופי באוסף קינדר. אז נשאר לנו לפתוח רק את הביצת הפתעה של המיניונים. אז נראה איזה מיניון יצא לנו. אז יש לי כבר אותו. ויש לי גם את המיניון הזה. אז בוא נראה מה יצא לנו עכשיו. בוא נפתח. אז הנה הביצת הפתעה שלנו, שגם כתוב כאן כשר לפסח. אז אני אפתר גם את זאתי, כי היא גם כשרה לפסח, ואני רק אשים אותה בצד שלא נתבלבל עם המיניונים. ואת אלה אני לא אפתח, כי אני לא אצליח אחר כך לשמור את זה באוסף. אז תסלחו לי. וזה אני גם לא אפתח, כי אז זה יאבד מה... גול שלו. אז יהיה לנו הפתעה של מינים. אוקיי. אז בואו נתחיל לפתוח ואני אחזור אליכם. טוב, פתחתי את כל הביצי ההפתעה שלנו, אז בואו נתחיל. הצעה ראשונה. כן, עוד פעם יצא לי כאלה קנגרו שיצא לנו ארנב. ועוד פעם המכונית הזאת. ו... פה יש לנו, פה צריך להיות מיניון כלשהו לפי הצבע של הביצה. כן, או אני יודעת מה יצא לי עם הפנינה. איזה כיף, יצא לי את הצובילן, זה נראה לי זוהר בחושך לפי הצבע. בוא נראה. כן, זה זוהר בחושך. אז יש לנו מיניונים מסביב לעולם ופנינה. אוקיי, איזה חמוד הוא. שים לו את הרגליים שלו ושים את הפנינה. כן, זה זוהר בחושך, במצלמה לא כל כך רואים את זה, אבל זה ירוק. ובוא נראה את הביצה הבאה שלנו, שהיא גם צריכה להיות כנראה מיניון, צבע כתום. עוד פעם המיניון של הבהמאס. כן, יצא לי אותו. אז אני לא אבנה, אני אשים לכם קישור לסרטון שיצא לי אותו ובניתי אותו שם. ומי שלא מבין איזה זה זה. זה חמוד, הצלם. טוב, אז זה הכל, מקווה שנהנתם. תרשמו לערוץ, תעשו לייק ונתראה בסרטונים הבאים. ביי!